טוב ושבוע טוב לקהל השמח שיושב באולפן, לקהל השמח שיושב בבית, לצופים הכוונה, לשלישייה שמתארחת פה אצלי לכבודו של חבר אישי, זמר עם קול עצום, אני אוהב אותו אישית, גם מבחינת אדם, מבחינת זמר, כל התוכנית, כל כולה למענו של משה גיאת. הצטרף אלינו עורך מאוד מכובד, יושב ראש תנועת ש"ס, הרב אלי ישי, שלום לך. שלום וברכה. ככה, אתה יודע, בשאלה אישית, מה אתה ומשה גיאת עשיתם באילת עד 3:00 בבוקר, במרפסת שיש בבית מלון? אתה זוכר את זה? תשמע, זה היה יום ממש מעניין מאוד ומרתק. היה לנו כנס, ובסוף הכנס אנשים לא שחררו את משה. הרי הוא תופס מהר את הקהל ואת הציבור, אוהבים לשמוע אותו. ועד 3:00 אפילו קצת אחרי, לפנות בוקר, הוא ישב ושר, והציבור היה מאושר, ואתה יודע, זמרה זה דבר מאוד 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 מיוחד, מאוד חשוב, מן הסתם דברו על זה ותאריכו בזה רבות, והאמת היא זה לא רק באילת, בכל אירוע שאנחנו נפגשים, או יוצא לנו שמשה הוא המופיע, אתה רואה שמיד אחרי ההופעה נשארים קבוצה של אנשים, ולא עוזבים אותו שימשיך הלאה, להנים להם את הערב עד לפנות בוקר. אני מבין שהחיבור שלך איתו לא בשעות הקטנות של הלילה, אתם מכירים לפני כן. כן, נכון. כן, ודאי. ההיכרות שלי עם משה זה היה לפני למעלה מ-22 שנה, אני חושב. אני הייתי אז בן 17, אחותי החליטה להתחתן, כמו כולם, כן? יש אומרים שעשתה בשכל, יש אומרים שלא, אבל זה בסך הכל בסדר גמור, זה טבעו של אדם, אני צוחק. והיא רצתה דווקא את משה גיאת, הוא אומר לי, מתנה שאתה יכול לתת לי, תזמיד משה גיאת. ואז הוא התחיל, אני חושב, זה היה התקופה שהתחלת לפרוע, התחלת את הקריירה שלך. ואמרת, הוא לא יבוא, וזה לחתונה, וזה אירועים. ואני נער צעיר, שנה לפני גיוס, אמרתי, אני מתקשר אליו, אני נותן לאחותי מתנה. זה עוד לא ביקשה ממני כסף, רק תיווך, אז מה רע בזה? התקשרתי, והוא באמת היה מלא והיה תפוס, אבל לא היה לו שחרון כוח ואיזשהו עיוורון מההערצה והערכה כלפיו והאהדה, אמר לי, זה חשוב, מאוד רוצים, אני מגיע. וממש לא מזמן יצא לנו לראות את החתונה ככה של המשפחה, וראינו אותך שם. היית יחסית צעיר, יחסית, כן, לא התבגרת מי יודע מה, אבל היית נראה קצת אחרת. אני כמו יין משתבח במשך הזמן. אני במשך כבוד הרב עובדיה יוסף, גם אוהב את השירה שלך. איזה שיר הרב עובדיה אוהב? הרב אוהב את ביתי צאי מבית כלא. ניי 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 ביתי צאי וכולי וכולי. חלאס, משה גיאת עם הדיבורים, תעלה לבמה. 20 שנה הקלטה ראשונה שנערכה, איזה שיר זה היה? נגיד להללויה. אז בואו נשמע אותו. נגיד להללויה, משה גיאת, בבקשה. Hallelujah, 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 hallelujah,
כפי שציינתי בתחילת הרעיון, אתה נולדת בשכונת התקווה להורים שהגיעו מסמאה. נכון. וכשקראנו לתוכנית מהתקווה לירושלים, התכוונו משכונת התקווה לירושלים. אתה יודע מה ההבדל? שבשכונת התקווה גרתי מול חומות מגרש בני יהודה, וכאן אני גר מול חומות עיר הקודש. נכון. מול חומות בית המקדש. המקמות והסלסולים גבו לכם מילים נעימות באיזה טיסה שלכם ששניים בחוץ לארץ. אתה זוכר את הסיפור הזה? כן, ישבנו ככה ואנחנו מתחילים לעשות חזרות באמצע טיסה. אנחנו עברו נלי מאחורה, שבים, אתה יודע, ופתאום ואז מה קרה? ואז שתיים חשבו שאנחנו פלסטינים מפגעים. מה הם עושים פה? מסתכלים. ישבו לפנינו זוג מבוגרים, כנראה פולנים, ואז אני שומע אותה, היא אומרת, תשמעי, היא אומרת לבעלה, תשמע, דוד, מאחורינו יושבים נראה לי שני בחורים פלסטינים. זה הרבס? ואז היא קראה לה, היא קראה לה דיילת, וכמעט היה לי לזון רב איתה, היה בלגן שם. איך אומרת, איך יכול להיות פלסטיני לבן? דבר כזה לא ראיתי אף פעם. אז בואו נזמין את אלי לוזון ומשה גיאת לשיר ביחד אליך אקראיה, במחיאות כפיים שרון שלכם כמובן.
עוד גבר שהאביב זרוע, האביב זרוע, האביב זרוע, האביב זרוע, האביב זרוע היה אלורה, אלורה. שוכל מרומי מרומי עוד חדש אחרות הלד ולעולמי עולמי שבעת תקבל שוכל מרומי מרומי עוד חדש אחרות הלד ולעולמי על העון הפתידנה בן שהאמין זרוע, אמין זרוע, אמין זרוע, אמין זרוע, אמין זרוע היה אלורה, אלורה. לחמנה את האויב כי ידו חיבור נפלא בין מעצמות קול. 18 צילינדר בלי עין הרע, 18.5. אני רוצה לומר לכם שאני מחובר לאנשים האלה מאז שהתחילו את הקריירה, גם ציון, אלי ומשה, וההתקדמות שלהם מבחינה קולית הולכת ומשתבחת. איך אומרים? עמלת, מצאת, יגעת, אבל אתה הגעת בסופו של עניין גם למקלת ה... שיגי לגיל. כן, הגעת למקלת הרבנות הצבאית הראשית, התימני הראשון, המסחר הראשון, וכל החבורה הזו שנקראת חבורה אשכנזית, שרי ביידיש. כן, אני מניצולי להקת רבנות. אתה מניצולי להקת... ספר לי איך הסתדרת. אני בעצם, אפשר לומר, התימני הראשון שהתקבל ללהקת הרבנות הצבאית, ובאותה תקופה אז פרצו את חומות הזמר המזרחי, אז היה צלילי הכרם, צלילי העוד, שנת 73, ואז מנשה לברד היה צריך, שמע, חיילים זרקו עגבניות, השמור כל הזמן יבבם, יבבם, רצו גם משהו מזרחית, אז הוא היה צריך זמר מזרחית, ותודה לאל, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, ואני התקבלתי, ואחרי שנה התמניתי למפקד המקהלה. אני מדבר על זה יותר מאוחר, אבל היה שם שיר, לדעתי, הוא היה להיט שכמעט 20 שנות זמר של המקהלה. ברוך אתה השם, אלוהינו מלך. מי שרוצה חזן ליורצייט, שיקח את חופני. שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. לזמן הזה. אני, אגב, כשאתה היית יותר צעיר, אני לוויתי בתקופה מסוימת את המקהלה עם אקורדיון.
נכון, ואני הסתדרתי איתה, סיפרו לך, רק אני יותר צעקה ממך, אתה ביישן, וישב פה הצנוע ביותר, ציון גולן, יותר מוכר, נשאל אותך איך אתה השתלבת בלהקה. אבל לגבי שכונת התקווה, אני חוזר אותך לשורשים, מה שכונת התקווה עושה לך? שכונת התקווה, שמע, זה ילדות. כל הילדות שלי, עד גיל 19, נולדתי שם, גדלתי שם, זה אווירה של שבט אחים גם יחד. גרנו ליד חוף כרמי 10, ממש לב השכונה, ושמע, שם ינקתי את כל ה... שמענו את הכל, פרסים, בוחרים, תימנים, עיראקים, כל העדות מרוקאים, ובאמת, שם ינקתי את כל יסודות המוזיקה, ואיפה שהלכת, היית שומע כל מיני סגנונות. היה, זה היה מקום נהדר, חוויה, תקופה, באמת, אני זוכר שהיו נכנסים לבתים אחד של השני, כולם היו משפחה אחת, ממש ככה. אז הדלתות לא היו סגורות. לא היו סגורות, אבל היה חרקות. לא היו חרקות. לא היה לך מפתח על הצוואר. הכל היה פתוח. לא, אני מפתח, אבל אני רק רוצה לציין שבשכונת התקווה אני בעצם לא הייתי לבד, היה לי אח תאום, זיכרונו לברכה, קראו לו אהרון. אנחנו בעצם היינו הגאווה של השכונה, היינו ילדים קטנים, מופיעים בכל מיני אירועים, חתונות, בר מצוות, ובימר, בעצם אני הייתי רק מלווה שלו, הוא היה סולן, הוא היה זמר, אני רק הייתי ככה מלווה שלו, ולצערי הרב, בגיל 15 הוא נפטר בתאונת דרכים, ואני המשכתי לבד. זכרו לברכה. אנחנו יודעים שגם זכיתם בתחרות של כישרונות צעירים. כן, מטעם ערב לנוער, אז היה... ולהגיע למערב לנוער משכונת התקווה ולזכות במקום הראשון. החוויה. חיות כפיים, משה גיאת עשה. הבמאי חיים וויזמן לקח אותנו לשכונת התקווה וערך לנו סרטון קצר על משה גיאת וההתחברות שלו לשכונה. טוב. פה מדי פעם השכונה נכנס, זה מעורר בי הרבה זיכרונות נעימים ויפים מהשכונה. פה היינו כל העדות, עיראקים, תימנים, מרוקאים, פרסים, זה היה ממש שבט אחים גם יחד, וכולם היו משפחה אחת. כתוב את זה בתורה, היזהרו מפני העניים כי מהם תצא תורה. הזמרים הכי טובים, השחקני כדורגל הכי טובים, הספורטאים הכי טובים, אך ורק משכונות עוני. זה הבחור הזה למד בכיתה, בן כיתתי, אתה יודע, לא ראיתי אותו הרבה הרבה שנים, הוא היה גם שחקן כדורגל טוב. נכון. נכון? נכון. טוב. כרמי 10, זה הבית שבו נולדתי. שכונת התקווה, בית עם הרבה זיכרונות טובים. עד גיל 17 גדלתי כאן, 17 וחצי, ואני זוכר, גרנו פה 9 נפשות בדירה בת 2 חדרים, והיינו עומדים על הגג ומסתכלים לכיוון של המגרש של בני יהודה. מעבר לבית, המגרש של בני יהודה, היינו חובבים את הספורט. בני יהודה זה הייתה הגאוות השכונה. טוב, אנחנו נמשיך הלאה לכיוון הבית כנסת. זה בית כנסת על שם חיים ערוסי. שלום. אני בא לפה היום לאחר 30 שנה, ולראות פה, כן, 30 שנה. אני גדלתי פה עד גיל 17 וחצי, ובאמת זה מחזיר אותי לתקופה יפה מאוד, תקופה שלא אשכח אותה, שבה ינקתי את שורשי השירה התימנית והחזנות של העדה התימנית. אבל אתה יודע, מעניין מאוד שאבא שלי, זכרונו לברכה, כמה שהיה תימני מקורי ויסודי, הוא אמר לי, יא וולדי, תבוא שבת אחת תתפלל פה, בכנסת של ערוסי, שבת שנייה תלך למגן דוד של החלבים. בבית כנסת הזאת התפללו גדולי הקהילה הסורית החלבית. כאן, פה ישבו המקהלה, ופה עמד המנצח, עמדו פה החזנים. הבית כנסת הזאת הייתה מלאה מפה לפה. והנה תראו את התמונות של המקהלה. מקהלה את הילדים. כן. פה אני מופיע כאן במקהלה, זה עזרא צפדיה המנצח, זכרונו לברכה. משה שיחיה, ייבדל לחיים טובים,
ואהרון גם שהגיע, אני הכרתי גם את אהרון לאחר מכן, היו, הם היו בעלי קולות מיוחדים. השיר הראשון שהם שרו זה קימה משה ואהרון יובילני למשכנותיו. ותראה ילדים, הבנו שהשיר הזה מחובר על שני האחים האלה. הם שרו, היו ממש ממש סולדים לתפארת. קימה משה ואהרון יובילני למשכנותיו. ציון גולן. שבוע טוב. חיות כפיים לציון שלנו. הגעת למקהלה של הרבנות הצבאית הראשית, והוותיק היה כבר משה גיאת. איך הוא היה בתור מפקד? האמת, אגיד לך את האמת, הרבה בזכות משה נשארתי במקהלת הרבנות. הגעתי לשם, אתה יודע, כזמר תימני שכל כולו שירה תימנית, מגיע למקהלת הרבנות, ששם הכל אני שומע קטעי חזנות, שירים חסידים, הרגשתי כזה זר. משה קולט אותי, רואה כזה בחור ביישן, אומר לי, בוא נציון. הוא הכיר אותי גם. אז הוא אומר לי, בוא, אל תדאג, תרגע, אני גם עברתי את המסלול הזה, והיום אני ברוך השם מפקד. בוא, אני אבחן אותך. שרתי לו איזה שיר, איזה שיר זה היה, נדמה לי, הנער עם הבנג'ו. נער עם הבנג'ו ויעב. לילה מלא רוח ים וקולו ציפורים. הוא אומר לי, אל תדאג, הכל יהיה בסדר וזה. ואז ברוך השם נכנסנו לעניינים. אני בחנתי אותו וקיבלתי אותו, ונשלב רם באותה תקופה היה... משה לברן אגב הוא היה מנצח, היה מנצח של המקהלה, היה מנצח המקהלה, ובאותה תקופה הוא היה מפסטיבל החסידי בחוץ לארץ. ואז שהוא חזר, פתאום הוא רואה עוד תימני בלהקה. מה קורה פה? הוא אומר לי, מה זה? אמרתי לו, אדוני, יש לנו עוד זמר כוכב פה בעתיד. אז הוא אומר לו, שמע, יש לך שבוע ללמוד יידיש. כן? זה העולה שהיה, זה... נשאר, אנחנו יופי שיניים בגלל השיר הזה. צ'ירבים צ'ירבום. אמרתי את השיר צ'ירבים צ'ירבום. זה נשמע לי כמו פרסית, צ'ירבים צ'ירבום, צ'ירבים. ואני מבין שעשית את זה בצורה יפה ונשארת בזכות השיר הזה. הייתי חייב, זה היה בפקודה. בפקודה. בוא נשמע את משה גיאת וציון גולן בשיר צ'ירבים צ'ירבים צ'ירבום. בבקשה. יום תפורים ואין מרשפילי זיך מתפרעילה צ'יריבים, צ'יריבום, צ'יריבים בום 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 צ'יריבים, צ'יריבום, צ'יריבים בום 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 צ'יריבירי בירי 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 בום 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 צ'יריבירי בירי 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 בום צ'יריבים בום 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 Amulis in the rebel yuki gangen und der Weges mit Amulen und Zepjuchen und gissin a rege schreit der Rebbe zu dich mal her und gissin Wasser Zin alle Chassidim trinkin a Reus Mir zugezeugt, schreit die Lagune, licht ihn wie die Sterne, von ihm Melamatune, bist du mir zugezeugt.
geschim bana bam bam mir bist du schön oh yeah bam mir bist du schön bam mir bist du teuer wie wer wer bam mir bist du schön bam mir und du schön bam mir bist du teuer אני רוצה לעבור לרגע אישי לאימא של משה גיאת, ברשותך. אני יודע שאת מתרגשת, אבל יהיה בסדר. שבוע טוב, מה שלומך? טוב, ברוך השם. תאמרי לי, איך זה להיות אימא של זמר? כיף. מה זה כיף? טוב מאוד. לחכות לו לילה, דאגות, ספרי לנו קצת, איך מה עבר? חכינו לו, דאגנו לו, אבל אנחנו רוצים שיהיה לו קריירה. קריירה? בשכונת התקווה, ברגע שהוא החליט להיות זמר, את מיד הסכמת? בטח, למה לא? מי לא יש הסכים להגיד לבן שלו זמר? שיהיה לו זמר. תאמרי לי, והיית הולכת אותו להופעות? לפעמים. לפעמים. בבניין האומה הלכתי בה בשונה. כן, ונהנית מאוד, נכון? כן, אבא שלו אומר, מה את הולכת לעשות ליבושות? אני לא הולך. הילדים האלה יפיעו בין 200 אלף, 2,000 גהל, לא, אני לא הולכת את זה. אמרתי לו, אני הולך, אני. ובסוף אני נהניתי והוא לא נהנה מכלום. זאת אומרת, הוא לא הלך ואת נהנית בששכם. עכשיו, את יודעת שלכבוד האימא, הוא כתב עליך גם שיר, הוא כתב, הוא יותר נכון שר לך שיר עכשיו, שלדעתי, שרק אדם עם עוצמה קולית יכול להוציא מהלב את מה שהולך. בגלל שהוא אוהב אותי. בגלל שהוא אוהב אותך? איזה יופי. משה גיאת, אימא, בבקשה. Barra
מנחמת אין דבר. את אינך מרבה לשאול וסולחת על הכל. את טובה אליי תמיד, את דואגת לעתיד. את כואבת לא מרה, גם אם לך קשה נורא. ויש ימים שאת כותרת, כועסת לפעמים, אך מיד את מתפייסת ומאיר הפנים. ויש וגם אני טועה ולא תמיד מודה. המעבר, מדוע בחרת לגור במוסרה? מקום הכי קרוב לחומות העיר העתיקה. החלום שלי היה, אתה יודע, לכל אדם יש חלום. אחד רוצה להיות טייס, אחד רוצה להיות, לא יודע, זמר. אני, היה לי חלום פנימי, עוד מילדות, לגור בירושלים. אבל מה, לא סתם בירושלים, אלא על חומות העיר העתיקה. ותודה לאל, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי שהיום אני גר מול חומות העיר העתיקה. משם אני צופה להר הבית, רואה את הר הזיתים, הר הצופים, שבת הולך לכותל. השכונה שלי היא שכונה פסטורלית מאוד. שם במוסררה אתה יכול לשמוע את הכל, את הפעמונים בבוקר, את התפילות של הפייטנים. אני הולך כל ערב שבת גם לשמוע את יגאל בן חיים במוסיוף, לבקשות, פיוטים. אתה שומע גם את המואזין. זה מה שרציתי לשאול על המואזין. אני מבין שאתה לפי הכל, לקריאה של המואזין, אתה מבין אם יש מצב בטוח או לא מתוח. כן. תסביר לי, איך זה הולך? לפי המואזין. אם המואזין פותח את המבל שלו ככה. אללהו אכבר, אללהו אכבר, זה יום שקט, רגוע, חגיגי. אפשר לצאת לקניות, אפשר לצאת למרכז העיר, אין בעיה. אבל אם הוא פותח ככה, بسم الله العظيم المحمد الله اكبر, זה יום זעם. אני מבין ש... מה שאני מציע לך, תרים טלפון כל יום בבוקר, כן, תודה. אבל אני מבין שאתה, בדיקסר האחרון, אתה השתמשת בנגנים פלסטינאים, מאבו דיס. כן, נכון, תתפלא. יש לי חברים פלסטינים מאבו דיס, עזריה, ותקליט האחרון שלי שנקרא ליאור, הקלטתי את רוב השירים שם עם נגנים משם. מוזיקאים מוכשרים, לצערנו הרב, הסקטור הישראלי, אין הרבה ישראלים שמנגנים ככה כמו שצריך, עוד, קנון, ו... הם מצוענים. מצוענים, והיופי. אז חיים אויזמן, הבמאי שהביא אותנו לתקווה, הוא הסתובב אותך בשכונת מוסררה, ובוא נראה סרטון שהוא ערך לכבודך. בבקשה. לכל אדם יש חלום. החלום שלי היה, זה בית בירושלים. ואם כבר בירושלים, אז זה יהיה במקום שאני יכול לראות את ירושלים האמיתית. כל בית פה, יש לו פה היסטוריה. אם זה הרובע הארמני, הנוצרי, נוטרדם,
אם זה הרובע המוסלמי שאני רואה מכאן, אוגוסטה ויקטוריה, אבל במיוחד, במיוחד גולת הכותרת, זה הר הבית, כיפת הסלע. לעמוד מכאן ולראות את זה, אין ספק שזה נותן לי השראה עצומה, גם לשירה, גם לחיים שלי. אני מרגיש פה, תשמע, תענוג. מי שגר כאן, כשהוא שר על ירושלים, הוא מרגיש את ירושלים. הוא לא יכול לשיר מהפה ולחוץ, אלא הוא שר את זה מבפנים, מהלב. וכשאני יושב פה בשבת במיוחד, אני שר עם הילדים שיר של רבי יהודה הלוי, יפה נוף מסוס תבל כי היה למלך רב, וזה דווקא בסגנון תימני. יפה נוף מסוס תבל גירי עולם על החרוב, לא כניחסה נפשי מי ירקתם הרוב. ובכלל הרבה שירים, הרבה שירים שדברים ל... אם אתה מדבר על שירה בכלל, אז תתפלא, מדי פעם אני מזמין לכאן חברים, דווקא פלסטינים, מהעיר העתיקה, מהבודיס, עזריה, באים לכאן מוזיקאים, אמרות, קנון, תרבוקה, אנחנו שישים ככה על נרגילה, ושרים שירים בעברית, גם בערבית, ואין לי ספק שדרך השירה, דרך התרבות, דרך האומנות, אפשר לעשות באמת שלום אמיתי. משה, תראה, להיות זמר זה עבודה קשה. כן. אין מה לדבר. אבל יש להנאה, יש סיפוק, יש כיף מה שיקרה בעבודה הזו. היית מוכן שהבן שלך גם יהיה זמר? לא. מדוע? שיהיה בן תורה, רב גדול בישראל. אבל זה מה שאבא שלך רצה שאתה תהיה, ובכל זאת היית זמר. טוב, זה, אתה יודע, להיות זמר, צריך להיוולד זמר. אי אפשר, אתה לא יכול להחליט בגיל 20, או יש כאלה היום לצערנו הרב, כל מיני מתחילים, בגיל 18-20, משתחררים מהצבא, רוצים להיות זמרים, זה לא לקחת. זמר צריך להיוולד. אני זוכר את ציון, כשהיה ילד, סיפרו לי עליו, לא הכרתי אותו, לפני שהוא הגיע למקהלת הרבנות, בגיל 14-12 הוא כבר היה על במות, שר תימנית, שירים של אהרן עמרם עם הפחים וזה. צריך להיוולד. מי שלא נולד זמר, הוא לא יכול להיות זמר. זה כמו שצייר, אני אחליט, אתה תחליט לנו להיות צייר, לא יעזור, כמה שתלמד, לא יעזור, אם אין לך את זה כישרון מילדות, זה לא הולך. אז כך שאני מעדיף שהבן שלי יהיה בן תורה, וזה... לפני שנסיים את התוכנית הנפלאה, ואיך אומרים, פשוט הזמן אף, אני רוצה להודות לכם, אתם הקהל באולפן, נעמת לנו מאוד. לכם הצופים בבית, רואים שהתרגשתם ונהנתם. והשיר שיסיים את התוכנית הוא אליאור. להקדיש אותו לבן שלי אליאור. נכון. ולדבר הנפלא ביותר שיש לנו בחיים, אלה הילדים של כל אחד ואחד מאיתנו, של כל עם ישראל, אליאור. משה גיאת, אליאור. תודה רבה לכם.
שוק מדבש יש על פניך מתנות בנוגות אל שתי ידיך אינך עובר הזמן מהר ולא אגיש את השעות פורחות ממני כשאני חושב עליך מבט ג'ואל ניסה אליי מתוך עיניך רכות אתה אופני ותוכלי כי אני אביך Elior, Elior, Elior Ata tom le nishmati vorenai Elior, Elior, Elior Ata sheli yot maika chanadai Elior, Elior, Elior Ata tom le nishmati vorenai משודר